שלג, שלג כבד. ראיתם? שלג במרום גולן. ממש כמו שיש ביחס לשלג. כבר הלילה דווח שאחותו הצעירה של הנשיא, פרווין אחמדינג'אד, לא הצליחה לו. וגם סוסים. בית המשפט במרוקו גזר 6 חודשי מאסר על אדם שהניף את דגל ישראל בחצר ביתו. כך מדווחת רשת אל-ג'זירה. מוחמד ג'דידי, בן 42, צייר את דגל ישראל על פיסות בד, החליף אותו בפשוט, וכן לאיום על הדגל הלאומי. כעת מנהלים בין משפחתו מאבק לשחרור. אף לראות קשר. לראות שלג. שלג, שלג אמיתי. אינדיאנה, אוהיו, קנטקי. הרשויות במדינת אינדיאנה דיווחו כי הסופה גרמה להרס רב בעיר. לסיום נקודת רבנו אחרי הסערה של הימים האחרונים, הפוגה קלה, אמנם עם גשם מקומי מאוד קל. אז אמרנו בקרבות הגבוהה שהרי הצפון עדיין ייתכן חלק קל בשעות הבוקר, ואנחנו רוחות ערות, הטמפרטורות יעלו, אך יישארו אחר הצהריים, ובמקביל, תחול, תחול, תחול. לידיעת המטיילים, אתר החירום שלי מאופן בגלץ נמסר ככביש מספר 90, כביש ים המלח, עשה מתנועה מעין גדי ועד לאזור המלונות, ובדרום הארץ גשר צאלים חסום מתנועה בשני הכיוונים. עד כאן מחדר התנועה. זה לא סופת שלגים פה עכשיו? ממש. לא? כן, זה כן. אז למה היא אומרת גשם כאן? שנייה אחת המגפים. איתי שלג, ממש רואים את הפתיתים. לא, זה ממש שלג. אני הנשיא!
Dale, dale, po. יש לך חלון, אני לא רוצה להוציא את החוצה. Thank you.
כאן ב-1-800-918, ואפשר גם בכל טלפון. שומעים את הגשם? זה מבחוץ.